איך נוסיף את התוסף של ימין לשמאל או שמאל לימין לחרום שלנו? בעצם בגוגל נקליד את ה-LTR RTL, הוא קופץ ראשון, אנחנו נלחץ על הכפתור של Add to Home, ופה פשוט Add Extension, בעצם להוסיף את הרחבה, וזהו, כאן למעלה התווסף לנו התוסף, ועכשיו כשנלחץ קליק ימני על העכבר, אנחנו נראה את הכפתור שמאפשר לנו לשנות ימין שמאל ושמאל ימין את כיוון הטקסט.